kwento. Holon. With Abby. Okay. Boom, boom. After four months, ngayon lang uli nakalabas. No, maybe next
mega amlak na. Amen. Amen, כן יהי רצון. בסדר, הרב. הרב, שתתם בולטיים בלבו אופנוע, רב ומי שביד החלון. יש לו מצב רוח היום, זה בסדר, הוא שמע אותך, יש לו מצב רוח. ראיתי אותו, ראיתי אותו. ראית אותו. טוב הרב, עושים לשמור אותך. שבוע טוב הרב, אז מחר בזאת השם, בבוקר. בבקשה הרב, באהבה, כל טוב, כל הישועות. כל טוב הרב, שבוע טוב. להתראות. Yes, Mom, thank you. I'm coming home. Okay. Thank you, Mom. See you. Bye. Yes? Rachel. Abelet. Abelet.